להיות בשלווה אתה וכמה עוד תרד נמוך למטה. אני יודעת הכל, מכרת אותי ובזול, מאיפה האומץ לשאול? לא תחזור איתי הביתה, לא, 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 לא. אני עצמי ואנוכי, לא אל תתקשר לו זה לא הכרחי, לא צריכה לו ממך אישורים, הכי יפה לי באוסטר וג'ינס. תשאל אצלך את כל החברים, יגידו לך בדיוק מה הם חושבים. אני משוגעת, אחת לחופה, נשארת לבד מה ציפית תגיד. איך לא בא לי עוד סיבוב דרמטי כזה, לא בא לי, אז למה